3 ו... היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשירלי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשירלי. חבר'ה, מי שלא ידע, שירלי בת 32 ו4 ימים. 32 ו4 ימים, מה קרה לכם? אל תעלו, אבל... למה שלא יודעים דמינים? לא, אני בסת סימנים. רגע, אבל לא רואים אותך. חבר'ה, אם זה לא היה בפייסבוק, זה היה אצלנו בקובץ, במסמכים שלי. אל תגידי שאת... אני לא שואלת אתכם, צר לי, אבל הערב הזה יהיה מתועד. רגע, את מורידה את זה לפייסבוק? כן. אז בואי, אני אתן לך אייטם. יאללה, מה הייתם? רגע, שנייה. אני אתן לך עוד את הרגע. וואי, ואני בנחירות. וואי, עכשיו פרינציפ. ברור. רגע, תצטרפי לשבת בבקשה. רגע, אני אצלם. רגע, ערימת ילדים. אתה מבין מה נצטרף עם שלושתם? ממש צונאמי מה שהולך פה. רגע, אבל זה וידאו? כן, זה וידאו. אנחנו רוצות לבנות סיפור הזוי אבל אפשרי. היי גיא. היי גיא. שירלי קצת שמאלה, תסתירי את המיקרוגל. הכל בחסות האלכוהול. ירון בסט. לא היה פה כלום. והכל בחסות הוודקה. עכשיו אני לובש חולצה כמו של איציק, הוא חולצה פתוחה גם כן. או. לא, לא איצ'ו. איצ'ו. לא, לא איצ'ו. איצ'ו. היום לא להתדפק ככה. אולי תעשי לנו פלייבק, נראה מה הלך פה. רגע, בואו. כן, אחי, תודה. אלוני